פרשיות ויקהל פקודי, חותמות את ספר שמות, שהרמב"ן מגדיר אותו בשם ספר הגלות והגאולה. כותב הרמב"ן בהקדמת ספר שמות: הנה הגלות אינו נשלם עד יום שובם אל מקומם, ולמעלת אבותם ישובו, כי לכאורה ספר שמות היה אמור להסתיים בגאולת מצרים. היו בגלות ונגלו. ספר שמות לא מסתיים בגלות מצרים, גם לא במתן תורה. מדוע? כותב הרמב"ן שהגלות אינו נשלם עד יום שובם אל מקומם ומעלת אבותם ישובו, וכשיצאו ממצרים, אף על פי שיצאו מבית עבדים, עדיין ייחשבו גולים, כי היו בארץ לא להם נבוכים במדבר. אז מתי באה הגאולה? לכאורה כשהם נכנסו לארץ ישראל. וספר שמות לא מסיים בכניסה לארץ. כותב הרמב"ן, וכשבאו אל הר סיני, ועשו המשכן, ושב הקדוש ברוך הוא וישרה שכינתו בעיניהם, אז שבו אל מעלת אבותם, שהיה סוד אלוהה עלי או עליהם, והם עם המרכבה, ואז נחשבו גאולים. כשהמשכן נוצר, כשהמשכן הוקם, בזה מסיים למעשה ספר שמות, אז באה הגאולה לעם ישראל. גם אם הם לא בארץ, הם חזרו למצב של האבות הקדושים, שאומנם לא היו, היו בארץ או לא היו בארץ, אבל היה סוד אלוקה עליהו עליהם. לכן נשלם הספר הזה בשמו עניין המשכן, וביות כבוד השם מלא אותו תמיד. משהו מדברי הרמב"ן, שגאולת מצרים הייתה רק שלב בגאולה שלהם. ודווקא את גאולת מצרים חוגגים. ואת השלב הסופי של הקמת המשכן לא חוגגים. מדוע? כך משמע כדברי הרמב"ן, גם מכמה מעלות טובות למקום עלינו שאנחנו אומרים בהגדה של פסח. שוציאנו מצרים, ועשה בהם שלטים, ועשה באלוהיהם, והרג את בחוריהם, ונתן את המונם, וקרא לנו את הים, והוליכנו בתוכו בחרבה, וסיפק סוכן במדבר 40 שנה, ונתנו את התורה, והכניסנו להיות ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. זו הפסגה, זה העיקר, זה השיא. אנחנו אומרים באמת ואמונה שהקדוש ברוך הוא עושה אותנו ממצרים ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. מהי החירות עולם שהייתה ביציאת מצרים? חירות העולם, אמרנו לפי דברי הרמב"ן כאן, השראת השכינה בבית המקדש. למה זו חירות עולם? הרי בית המקדש חרב. והשכינה עזבה את המשכן, 10 מסעות נשאה השכינה, אומרת הגמרא, בבית ראשון עדיין. בבית שני הרי לא הייתה שכינה. כך אומרת הגמרא, מסרת יום הדף חף א'. אבל, אנחנו אומרים שבבית שני לא שרתה שכינה. בכל זאת אומרת המשנה במסכת יומא, שכל ימי שמעון הצדיק, שהיה כהן גדול בתחילת בית שני, 40 שנה של שמעון הצדיק, לא קבע נר המערבי. לאחר מכן, לפעמים קבע, לפעמים לא קבע. זה שהנר המערבי דלה כל הזמן, אומרת הגמרא במסכת שבת דף כ"א, עדותי לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל, זה בבית שני. כל 10 הניסים,
שאירעו בבית המקדש, שאירעו על השראת השכינה, כולם היו בבית שני? יותר מזה, הרמב״ם כותב שגם בזמן החורבן אסור לעלות להר הבית, שנאמר והשימותי את מקדשיכם, גם בזמן שממונם הם קדושים. כי קדושת הר הבית וירושלים, אומר הרמב״ם, מפני שכינה, ושכינה לא בטלה. כלומר, יש השראת השכינה לא רק בבית שני, אלא גם בזמן החורבן של בית שני. איך מבינים את זה? התשובה כלולה למעשה בדברי האור החיים הקדוש, בסוף פרשת ויגש. אברהם, יעקב אבינו יורד למצרים, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי יהיה לך גם עלו. משמע, אומר האור החיים הקדוש, השכינה ירדה איתם למצרים. לא משמע, זה פסוק מפורש. שואל האור החיים הקדוש, מדברי חז"ל, שהשכינה לא הייתה במצרים. אשר בנו היה צריך להגיד כצאתי את העיר, אפרוס את כפיי אל השם, כי שכינה לא ירדה למצרים. ואנחנו יודעים, יש דעה בחז"ל, שהשכינה השלימה ל-70 נפש. ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, בפרטיים אי אתה מוצא אלא 69. יש דעה בחז"ל שהשכינה השלימה איתם, אז השכינה הייתה במצרים. וישתחו ישראל על ראש המיטה, הוא ישתח אבה על השכינה, שהשכינה אמרה שותף של חולה, זה היה במצרים. אכן השכילך, אומר אור החיים הקדוש, כי הדרגות אור השכינה רבים הימה. יש דרגות דרגות בהשראת השכינה. הלא תמצא שעשרה שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה עמהם. כל בעשרה, אומרת הגמרא, שכינת שריה. מניין שאפילו חמישה, מניין שאפילו שלושה, מניין שאפילו שניים, מניין שאפילו אחד, שנאמר כל המקום אשר אזכיר את שמי יבוא אליך וברכתיך. והגמרא שואלת מסכת ברכות, דף ה', מאחר שאם באחד, אז ברור, ודאי שבשניים, ודאי שבשלושה. צריכים לומר שלא אותה השראת השכינה שיש באחד, יש בשניים, ולא שיש בשניים, יש בשלושה, ולא שיש בשלושה, יש בעשרה. וזה לא מסתיים בעשרה. הגמרא אומרת מסכת ילמות, דף כ"ב, דף סמך ג', שאין השכינה שורה אלא ב-22... בשתי ריבו ושני אלפים מישראל, ויש השראת שכינה ב-60 ריבו במתן תורה. אם לא היה חסר אחד, אז התורה לא הייתה ניתנת. אלא ודאי יש הדרגות, אין מספר להם להשראת השכינה. צאו למד, אומר אור החיים הקדוש, השראה של השכינה בהר סיני, ולמטה ממנה השראתו בבית המקדש, ולמטה ממנה השראת שכינה לנביא, ובית הכנסת, ובית המדרש, ובין עשרה שעוסקים בתורה, ולמטה בדרגת המניין. דרגות דרגות בהשראת השכינה, אז אם כך באמת יוצאת עמו ישראל מתוכם לחירות עולם, באמת זו חירות עולם, בגלל שהשכינה נמצאת כבר בעם ישראל בכל מצב שהוא. נשאל שאלה נוספת, מהשראת השכינה. בית המקדש נבנה לכאורה, המשכן נבנה לכאורה סביב הארון. בקדושתו של הארון בגלל שהוא מכיל את הלוחות. ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך, הלוחות נקראו לוחות העדות. כותב רש"י, התורה שהיא לעדות ביני וביניכם. כל התורה כולה, כל תרי"ג המצוות, אומר רב עובדיה הגאון, רש"י מביא אותו בסוף פרשת משפטים,
נרמזת בעשרת הדיברות, עשרת הדיברות נמצאות בארון, אז כל התורה כולה נמצאת בארון, התורה היא עדות, הארון הוא ארון העדות. והמשכן, קרוי משכן העדות. משכן העדות פירושו של דבר, משכן התורה. כל בית המקדש נבנה מעגלים מעגלים, יש את ירושלים, יש את הר הבית, יש את העזרה, יש את בית המקדש, יש את קודש הקודשים, בקודש הקודשים יש את הארון. הכל נבנה למעשה סביב הארון. ארון העדות, משכן העדות. מה קרה בסוף בית ראשון? שהארון נגנז? אז איזה טעם, איזה סיבה יש להגיש לבית המקדש? הרי כבר אין ארון. מה התשובה? התשובה שהארון נגנז מתחת לבית המקדש. כך כותב הרמב״ם, ששלום המלך ידע ברוח קוצו שבית המקדש אמור להיחרב, בנה מחילות הכלכלות מתחת לבית המקדש, יושיהו המלך קיבל את הנבואה שבית המקדש יחרב, המלך ילך בשבי, אמר לכהנים להיכנס לבית המקדש, לקחת את הארון, להטמין אותו איפה שהכין שלמה המלך, גנה שם את המשכן, גנה שם את הארון. אז גם היום יש למעשה לוחות, יש למעשה את הארון, רק הוא גנוז, איפה הוא גנוז? מתחת לבית המקדש. בית המקדש ממשיך להיות מקום השראת השכינה. נעבור נושא, ונשוב לנושא הזה בסוף השיחה. בכל ליל הסדר, ליל הסדר לפי הקבלה מושפעים אורות בלי הדרגה. אחר כך הם נעלמים וצריך לקנות אותם שלב אחרי שלב ב-50 ימי הספירה עד שחוזרים לאורות האלו בחג השבועות. אחד מענקי החסידות היה רבי מנחם מנדל מרימנוב. רבי אלימלך מליזנק, כשהיום יום ההילולה שלו, אמר עליו שהוא נתן לו את המוח שלו. לחוזה מלובלין הוא נתן את העיניים, לא אוהב ישראל מיבטון נתן את הפה, לרבי מרימנוב הוא נתן את המוח שלו. המוח של תורת החסידות. המוח של תורת החסידות, ובליל הסדר מושפעים כל המוחין, יש התעלות המוחין בצורה, אני לא מרגיש את זה, אבל אלו שמרגישים את זה, אלו שיודעים מה מדובר. ובסיומו של ליל הסדר, כל שנה, הוא היה מספר סיפור. סיפור נחמד ומוזר. וכל ליל הסדר, החסידים כבר חיכו, הם כבר חיכו לקנית, מתי צורקים כאן. מה עניינו? הוא סיפר שהיה יהודי כפרי, שנצרח לקצת מזומנים. ברוך השם, יש לו חלקת אדמה קטנה, שותל בה ירקות, יש לו כמה עיזים, חולב אותן, חלב, ירקות, מה יהודי צריך יותר? לפעמים יהודי צריך יותר, הוא צריך לקנות שטריימל חדש. אז לקח עז, למכור אותה בשוק של העיר, העיירה, לקבל כאן קצת מזומנים, הולך בדרך, מושך את העז אחריו, פתאום נצר את ידו כרכרה, מרים את העיניים, הפריץ. הפריץ המקומי שכל האזור היה שייך לו, יצא לטיול בכרכרה, רואה יהודי לוקח עז, מוציא את הראש מהחלון, יהודי, מה אתה מוליך איתך? יהודי מוריד את הכובע, נשאר עם הכיפה, כתקידה, אדוני הפריץ, עז, למכור אותה. זה לא עז, זה כלב.
קד קידה נוספת, אדוני הפריץ, זה עז, זה לא כלב. מוציא הפריץ את השוט, מכה אותו על הכתפיים, תגיד זה כלב. אבל זה לא כלב. עוד מכה, תגיד זה כלב. אדוני הפריץ, אבל זה עז, זה לא כלב. עוד מכה. מה הפריץ רוצה? זה עז, זה לא כלב. טוב, הפריץ נוסע. אני חושב שהוא חזר הביתה לכבוש את הפצעים, אחר כך הוא הלך ליישוב, למכור את העז. הוא החליט שזה לא יבוא לתגוע. מה זה? פריץ נתענה בו סתם? כלב ועז. הוא צריך להודות שעז זה כלב? כעבור כמה ימים, יד נעלמת שלחה אש בטירה של הפריץ. הייתה לו טירה שעשויה מקרשים, כל הטירה עלתה באש, נפחה לגל של פחמים, ברוך השם לא היו נזקים מנפש, הפריץ הצליח לחלל את עצמו, עם המשפחה שלו. טוב, הוא השתכן במלון בעיירה, עם כל הפמליה שלו, החליט שאם כבר, גם זו לטובה. הוא יבנה את הטירה, כפלה ממה שהיא הייתה. שלושה מפלסים, טירה לתפארת. קרא לארכיטקט, עשה תוכנית, באמת משהו גרנדיוזי. שלח לקבלנים, לפי התוכנית הזאת, וכאן הם מוכנים לבנות לו את הטירה שלו. קיבל הצעות של מיליונים. טירה? זה לא דירה של שלושה חדרים, זה טירה. שלח לקבל הצעת מחיר, הצעת מחיר, כל הצעת מחיר הייתה גבוהה יותר מהקודמת, בקיצור. יש לו ברוך השם כסף, זה לא שחסר לו, אבל להוציא מיליונים על... יום אחד הוא זוכה לביקור של אדון נכבד. אדון הזה מבקש לראות את התוכניות, שומע שהוא קבלן, שומע שהפריץ רוצה לבנות את הטירה שלו, בקש לראות את התוכניות, מראה לו אותם, סוקר אותם, לוקח דף נייר, עושה חשבונות. אדוני הפריץ, מה שאתה רוצה, 400,000. מה 400,000? זה עשירית מחיר, זה לא, זה משהו רקוב כאן, זה לא, אתה יכול להגיד, זול יותר ב-20%, 30% גג, 10% מה שאחרים לוקחים. אומר לו הקבלן כך, תשמע, אני לא חדש במקצוע. הקבלנים צודקים. זה לא פחות, אם אתה רוצה משהו איכותי, לא פחות מ-4 מיליון. הם לא הביאו בחשבון דבר אחד, שני דברים למעשה. א', שאין לך מחסור בחומרי גלם. יש לך יערות בלי סוף. אני אשמש ביערות שלך. דבר שני, יש לך כוח עבודה חינם, יש לך המון משרתים. אתה יכול לקבץ את כל העיקרים שעובדים בשבילך, שעבדו בבניית הארמון. אם אני לא לוקח בחשבון לא את חומרי הגלם, לא את כוח העבודה, מה אני צריך לקחת בחשבון? את הרווח שלי, לא בשמיים. קצת דברים שאני צריך, ריצוף, פרקטים, אתם, הכל מהיערות. צריך אינסטלציה, צריך צינורות, חשמל, אם היה שם חשמל, פרוטות. 400,000. פריץ שומע, בוא נעשה זיכרון דברים. רגע, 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 הוא אומר. הייתי נמהר מדי. קודם כל אני צריך ללכת ליערות שלך. לראות אם יש שם את העצים המתאימים. אם אין, אז זה לא, זה חישור אחר. אם יש שם, מה פירוש? היערות יערות, זה לא כך. יש לפעמים שהעצים רקובים, אי אפשר לבנות עליהם. כל מיני זה אני צריך לעצים המרכזיים, אני צריך עצים אבותים שיכולו באמת לשאת את המשקל, זה לא עצים צעירים, עצים נמצאים בתוך היער, בפנים. צריך לראות אם יש עצים כאלה, אם זה יער חדש, אין בו עצים כאלו. אני צריך להביא אותם מרחוק. זה עולה כסף. טוב, בוא ניסע.
בוא ניסע. לקח את פריס הכרכרה שלו, מעדי ידע את הקבלן, הולכים ליער, כידוע יערות הם מתפשטים כל הזמן. העצים החדשים גדלים בפעתי היער, העצים הגדולים, הוותיקים, האבותים, גדלים בעומק היער. הוא מסתכל על העצים, אלה עצים חדשים, להיכנס פנימה. עצים פנימה, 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 מגיעים לעצים הגדולים, בא בחשבון. פתאום נדלקות לו העיניים. זה עץ, אני חושב שיכול להוות הנדבך המרכזי שיישא את כל המבנה. באמת עץ ענק, עץ גדול. תעשה לי טובה, הוא אומר לפריץ. תקיף את העץ והידיים שלך, נראה עד איפה זה מגיע, ואני אלך לצד השני, אני אראה כמה רווח נשאר, אני משוער מה ההיקף של העץ. טוב, הפריץ עולה, מחבק את העץ, הוא הולך לצד השני, לוקח חבל, קושר שתי הידיים של הפריץ אל העץ, ואז הוא מוציא שוט מהכיס. שאומרים לך שזה עז, זה עז ולא כלב. פח, פח. מכה, והפריץ נפל בפח, מביא מהמתחזה לקבלן, צועק, צורח, צורח, צורח. הוא מכה ומכה ומכה ומכה, עד שהפריץ התעלף. לקח את הנקמה שלו. והשאיר שם את הפריץ, והולך. מחכים לפריץ, הפריץ יודעים שהוא יצא אל היער, לא חוזר, העגלון חוזר למלון, לאכסניה שלו, אומר שהפריץ נעלם, ארגנו משלחת לחפש אותו, חיפש אותו 3 ימים, עד שמצאו אותו חצי מעולף, חצי מת. בקיצור, התירו אותו, לקחו אותו לאלונקה, לקחו אותו הביתה, היו צריכים לטפל בו טיפול ממושך כדי שיחזור איכשהו לבריאות. ברגע שהוא חזר לעצמו, נזכר בסיפור הזה, נזכר בהתעללות של היהודי הזה בו, הוא רק ישיג את היהודי הזה, הוא ימלוק לו, יקטע לו אצבע אצבע, הוא עבר עבר. טוב. היהודי הבין שהוא לקח נקמה, אבל לקח נקמה על פעם אחת, הוא יקרא בו 3 פעמים. זה לא יעבור כך. הוא עוד חייב לו פעמיים. טוב. גם הפריץ נזכר שבעצם הוא התעלל ביהודי, והיהודי עוד ייתכן שהוא לא גמר את הנקמה שלו. ניסו לטפל בפריץ, ברוך השם השיבו אותו יחסית לבריאות שלו, אבל הוא נהיה חולה נפש, הוא כל פעם מקלה ונזכר ומתעלף שוב, לא יודעים מה עושים איתו. יום אחד הופיע באכסניה, הופיע רופא, הוא שמע שהפריץ חולה, הוא לא חולה, יחסית, גופנית, הוא מתושש, אבל נפשית, הוא... אפשר לבדוק אותו? בבקשה. נכנס פנימה, מסתכל הפריץ בעיניים, תוציא את הלשון, דופק, מודד את הדופק. תשמע, הוא אומר, יש לי תרופה עבורו, אבל היא כואבת. אני מבקש, אני אטפל בו, הוא יצעק, אתם תזעקו, תפסיקו את התרופה שלי באמצע, אז יהיה רע מכל הבחינות, אני גם יחיב לו וגם אפשר לטפל בו באמצע. אני אבקש לתת לי לטפל בו בלי התערבות. הם נמצאים בחוץ, בני המשפחה, ונכנסים על החדר, נועל את החדר, ניגש לטפל בפריץ. מתקרב אליו, מוציא שוט מהכיס, שאומרים לך שזה עז, זה עז ולא כדר. ונותן מכות, ונותן מכות. והפריץ צועק, הצילו, הצילו, היהודי בא. כולם יודעים הרי שהוא משוגע. זה מבעט אותו כל הזמן.
הם שומעים את הזעקות ויודעים שהטיפול במיטבו עוצר את זה. טוב, בקיצור, כבור כמה דקות הוא יוצא, ברוך השם הוא אומר, הוא כעת ישן, תניחו לו שיתעורר לבד. מסתכלים פנימה, רואים באמת שהוא ישן, הוא התעלף מהמכות של מרחם. שהוא יתעורר, זה נורא. הוא הבין, כעת הוא קיבל אישור לחששות שלו. היהודים קום בו שלוש פעמים, שלוש פעמים הוא נתן לו מכות. הוא נרקן בו רק פעמיים, חכה לו פעם שישית. באיזה תחפושת הוא יופיע כעת? הוא מופיע בתחפושות לא משוערות, נראה כמו רופא, נראה כמו קבלן, מי יודע איך הוא יבוא כעת. בקיצור, הפריץ לא זז בלי שמירה. מאבטחים אישיים. לקח מאבטחים בכל מקום, יוצא, נוסע בכיכרה שלו לבקר את ה... לראות את העיר, להשגיח על ההתנהלות שלה, מלווים אותו, ארבע פרשים, ממש צמוד, שניים לפני המרכבה, שניים אחרי המרכבה, אי אפשר להתקרב למרכבה בלי להתקל בהם, והיהודי נמצא בעיירה, עוקב אחרי הפריס, ידע שהוא לא יכול להתקרב אליו. הוא צריך לתת לו את הפעם השלישית. הוא רואה שוטר, פרש, שוטר. קורא לשוטר, מה אתה רוצה יהודי? אתה רוצה להרוויח כסף? למה אתה מתכוון? הראה לו מטבע זהב, הוא רוצה את המטבע הזהב הזה. מה אתה רוצה שאני אעשה בשבילה? שום דבר. קח את המטבע הזהב, אתה רואה את המרכבה שם. תיגש למרכבה, תושיט את הראש לתוך המרכבה, תגיד משפט אחד. מה אתה רוצה שאני אגיד? תשנן את המשפט טוב, תזכור אותו. תגיד, שאומרים לך שזה עז, זה עז ולא כלב. מה? זה. והמטבע שלי, המטבע שלך. לוקח את המטבע, שם בכיס, דואר למרכבה, מושיט את הראש פנימה, כשאומרים לך שזה איזה, איזה לא כלב. הנה הוא, הנה הוא. שומע את הקריאה הזאת, בורח משם. תרדפו אחריו, תשיגו אותו. כל ארבעת הפרשים רצים אחריו, הדרך פנויה. ואז ניגש היהודי, פותח את הדלת של המרכבה, מוציא את השוט מהכיס. שומעים לך שזה איזה, איזה לא כלב, מכה, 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 עד שהפריץ יתעלה. סיים את הנקמות שלו. זה הסיפור שסיפר רב מלך מרימנוב כל ליל הסדר אחרי הסדר. ברור לנו שהסיפור יש בו משהו. מה יש בו? אז ננסה לעקוב אחרי הסיפור, להעמיק בו, למצוא את המסר שלו. אנחנו רואים שלוש מכות, שלוש נקמות. אנחנו מבינים שהסיפור הזה מדבר על פרו והקדוש ברוך הוא. נקם בפרו על מה שעשה לבני ישראל, מידה כנגד מידה. לא ישו שום דבר בלי תגובה. אז מה זה השלוש? צריכים לומר שככה אני חושב, כנגד עצה חדש ביחד. שלוש סדרות, כל אחת מהן שלוש מכות, האחרונה ארבע מכות, דצה חדש ביחד. מה זה דצה חדש ביחד? אומר המהר"ל מפראג, שאלו סדרות של מכות, מה חידש רבי יהודה, ושנותן בהם סימנים, מה הוא חידש את שלושות גימטריות? חידש של שלושה סדרות של מכות, שבאו להוכיח שהשיטה של הקדוש ברוך הוא נמצאת בכל הבריאה כולה. נדע כי אני השם מקרב הארץ, כי הם כמוני בכל הארץ. שיטתו של הקדוש ברוך הוא מלאה. במה הוכח את זה הקדוש ברוך הוא? במכות. איך הוכח את זה במכות? אומר המהר"ל מפראג שהמכות מסתדרות בשלוש קומות. הקומה הראשונה, מה שימצא לנו מתחת לרגליים.
קומה שנייה מה שנמצאנו כנגדנו, קומה שישית מה שנמצא מעלינו. אז נתחיל. דם צפרדי הכינים, שלושתם מה שנמצא מתחת לרגליים. הדם היה במים, הכינים היו באפר, צפרדי גם היא יצא מהיאור, רחשה בקרקע. הרוב דבר שכין מולנו. בעלי חיים, בני אדם, הרוב דבר שכין. ברד הרבה חושך, זה מה שמעלינו. המאורות לקו, מעופפים הגיעו. הברד ירד מן השמיים. כשהוא ראה ששיטתו מוחלטת, אומר המהר"ל מפראג שיש לו ראיה לסידור הזה של הדברים, ורבי יהודה יש ראיה לסידור הזה של הדברים, מהתורה עצמה. כיצד? בכל אחד משלוש הסדרות האלו, המכה הראשונה בכולן, דם בדצח, הרוב באדש, ברד באחיו, במכה הראשונה, משה רבנו פגש את פרעה בחוץ, בדרך ארץ, חיכה לו, לא נכנס פנימה, כמנהג בעל הבית, חיכה לו בחוץ, יתרה בו, במכה השנייה הוא נכנס אליו הביתה, והמכה השישית באה בלי התראה, וחוזר חלילה, זה מראה לנו שזה סדרה נוספת, עוד סדרה ועוד סדרה. נסתכל במשל שהוא יזם לנו, במשל הזה, בפעם הראשונה הוא יקרא אותו בחוץ, בפעם השנייה הוא נכנס אליו הביתה ויקרא אותו, והפעם השיטה בפתאומיות. אז כך שזה תואם לדצה חדש ואחיו, בסדר, אני מקבל. מה עשה פה רבי מנחם אליעזר מריבנוב? מה עשה סיפור יפה על מכות מצרים? מה הוא רצה להנחיל לנו בזה? אז נפתח בסיפור מהגמרא, ממרא מהגמרא, נפתח נושא ונחזור חזרה לכל העניינים שאנחנו הזכרנו. הגמרא אומרת מסרת שבת על צדיק זין. אמר ריש לקיש, החושד בקשרים לוקה בגופו. מאיפה יודעים את זה? משה רבינו אמר, אין לא יאמינו לי. והקדוש ברוך הוא יודע שבני ישראל יאמינו. אמר לו למשה רבינו, משה, הם מאמינים בני מאמינים. ואתה אמרת שהם לא יאמינו? חשדת בקשרים? לקה בגופו. אשר אמר לו שתתך לחיקך ויצא ידו, הנה מצורת, הצרת היא הנגע הנורא ביותר שיש. תודה. מאמינים בני מאמינים, מאמינים דכתיב היאמן העם, בני מאמינים בנם של אברהם אבינו שנאמר בו והאמין בשם ויחשב על עוד צדקה. אני חלילה לא מערר לא על הגמרא וברור שלא על הפסוק. אבל נבחון, האם בני ישראל באמת האמינו? משה רבנו בא אליהם, הראה להם את האותות, ויאמן העם, ואחר באו משה ואהרון אל פרעה. ואיפה כולם היו? אמר להם, בואי איתו. נשמטו אחד אחד. האמונה שהם לא החזיקה מעמד. זו הייתה אמונה רופפת. כתוב הרי ויאמן העם. זו הייתה למעשה אמונה רופפת. משה רבינו נתבע למה הוא מפקפק באמונתם של ישראל. אני שוב לא מפקפק בדברי הגמרא, אבל לכאורה, לא הייתה למשה רבינו אפשרות שלא לשאול והם לא יאמינו לי. הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה המצב הרוחני של בני ישראל? מי אנוכי כי ילך אל פרעה? זו שאלה אחת, וכי יוציא את ישראל ממצרים, איזה זכות יש להם לצאת ממצרים? אמר לו הקדוש ברוך הוא שאין להם שום זכות. אין להם מצוות,
הזכות היחידה שיש להם בהוציא חי את העם ממצרים, תבואו את האלוקים על הער הזה. כשהם יצאו ממצרים, יקבלו את התורה. כעת אין להם שום זכות. מה המצב שלהם כעת? לא זו מבט שאין להם שום זכות. הם עובדי עבודה זרה. ושקועים במתת שערי תומה. אז ייתכן שמשה רבינו לא ישאל על עובדי עבודה זרה, שקועים במתת שערי תומה, אולי הם לא יאמינו? רואים מכאן שאסור לפקפק באמונתו של יהודי גם אם הוא מומר לעבודה זרה ובשקוע במתת שערי תומה. למה? משום שהם מאמינים בני מאמינים. בני מאמינים בנם של אברהם אבינו שנאמר בו והאמין בהשם ויחשבה לו צדקה, מפרש החתם סופר. והאמין לשון הפעיל. אברהם אבינו השריש אמונה בכל זרו לדורותם. אברהם ושרה, שניהם היו מאמינים שהשרישו אמונה. מה פירוש להשריש אמונה? דיברנו פעם על העניין הזה, נזכיר אותו שוב. רבי צדוק הכהן מלובלין שואל שאלה. אנחנו יודעים שזמר, לא תמיד יוליד זמרים. וצייר לא תמיד יוליד ציירים. סופר לא תמיד יוליד סופרים. משורר לא תמיד יוליד משוררים. אדם שמאלי, לא תמיד יוליד שמאליים. אני מכיר אישית שני בני זוג שמאליים, כל הילדים שלהם ימניים. עיוור לא תמיד יוליד עיוורים, וגידם לא תמיד יוליד גידמים. אבל אדם תמיד יוליד אדם. אדם יוליד אדם, סוס יוליד ציח, חמור יוליד עיר, תרנגול יוליד אפרוח. מה ההגדרה? אמר בצד הכל כך מלובין כך, תכונה לא תמיד עובר בתורשה. יש הסתברות, לא תמיד. מהות עוברת בתורשה. להיות אדם זו מהות. להיות סוס זו מהות, להיות תרנגול זו מהות. אז תרנגול יוליד אפרוח, סוס יוליד שיח, ואדם יוליד תינוק. אבל זמרות, יתרות, זו תכונה. תכונה לא תמיד עובר בתורשה. אמר מצד הוקרה מלובלין, אברהם אבינו הפך את האמונה מתכונה למהות. והואי וזו הייתה מהות אצלו, זה עבר בתורשה. מי אברהם אבינו ואילך? אין לך יהודי שלא מאמין. זה מה שהקדוש ברוך אמר למשה רבינו, הם מאמינים בני מאמינים. בניו של אברהם אבינו שאמר בו והאמין בהשם ויחשבה לו צדקה. החידושי הרי"ם מגור אמר, שעל כך אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא כל יום, שלוש פעמים ביום, שאומרים ברוך אתה השם מגן אברהם. הקדוש ברוך הוא מגן על הנקודה היהודית שבנו שנמצאת מאברהם אבינו, על נקודת האמונה. מה פירוש מגן? למה צריך להגן? בגלל שיש לנו רק כלל, שאחרי המעשים נשכים הלבבות. ואדם יכול, גם תכונה מושרשת בו, הוא יכול לאבד אותה, אם הוא יעשה מעשים מהפכיים. אז אם אדם חי בחיים שנטולי אמונה, חיים מופקרים, הוא עלול לאבד את תכונת האמונה שבו. כאשר הוא מגן על הזיק של האמונה, שלא יכבה. איך הוא עושה את זה? מצד אחד, הגמרא אומרת במסכת יומא, דף למתת, שעבירה אוטמת ליבו של אדם. ככל שאדם עובר יותר עבירות, הלב שלו נהיה יותר ויותר ויותר קשוח, יותר ויותר ויותר סגור. מצד שני, מגלה לנו הרב דסר זצ"ל, שזה הנס שלנו.
למה הקדוש ברוך הוא עשה שעבירת תאום ליבו של אדם? כיוון שבתוך הלב יש הריסיק של אמונה. והוא עלול לכבות על ידי המעשים שלנו, על ידי העבירות שלנו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שהלב יאטם ככל שאנחנו עושים יותר עבירות, ויגן למעשה על הזיק של האמונה שנמצא בו. כך שהזיק הזה לא יחבא. הוא אומר שזה המשל בתיבת נוח, שנוח נסגר בתיבה כדי להציל אותו מהמבול. כך אנחנו נסגרים סביב הזיק של האמונה כדי להציל אותנו מהמעשים שלנו עצמנו. כך שמתקיים בנו למעשה מה שהמדרש אומר, בשיר השירים רבה, פרשה ה' אות ב', אני ישנה בליבי ער, אומר המדרש, אני ישנה מן המצוות וליבי ער לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל, שנאמר צור לבבי וחלקי אלוקים לעולם. מה זה אני ישנה מן המצוות? מה עושה אדם ישן? כלום לא. מה זה אני ישנה מן המצוות? אין לרשותי בלו מצווה אחת. זה דבר הזוי. הרי ריקנים שבישראל מילים מצוות כרימון. גם אם לא ליבי ער, גם אם יהודי יהיה מלא בעבירות, ליבו של היהודי ער לקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא ליבם של ישראל. ואם לא רואים את זה, זה בגלל שזה אטום על ידי האוטם שיצרו העבירות. אבל למעשה בתוך האוטם הזה, יוקד הרצון לשמוע בקול הקדוש ברוך הוא. זה למעשה, אילו למעשה דברי הגמרא, מסרת ברכות דף י"ז, גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך. ומי מעכב? שאור שבעשיו, שיעבוד מלכויות. הם לא נותנים לנו לבטא את הרצון העצמי שלנו, אבל הרצון של היהודי זה לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. מתי זה נבקע? מתי האוטם של הלב נבקע ומתגלה הפנימיות של היהודי? הוא נבקע כשבאים איסורים. פסוק מפורש, בצר לך ומצאו רוח כל הרעות האלו, ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו. כך כתוב בתהילים, אם הרגם הודרשו, ושבו ושחררו כל. והזכרו כי אלוקים צורם וכעליון גואלם. זה מה שקרה במצרים. ויאנחו בני ישראל מן עבודה ויזעקו במ"ט שערי טומאה. כשהיה להם שיעבוד קשה, נזכרו בקדוש ברוך הוא, זה בקע את האוטם של הלב, שיבעו לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הושיע אותם. אומרת הגמרא, כפלח הרימון רקתך, שריקנים שבישראל מלאים מצוות כרימון. שני דברים. דבר ראשון, הפירוש הנפלא של רבי יעקב קמינצקי. יש כאן רקה, כפלח הרימון רקתך. חז"ל דורשים אותו מלשון ריקנות, אבל פשוטו של מקרא, הרקה זו העצם שמגוננת על המצח. יש כאן דימוי של הרקה לרימון. אומר רבי יעקב קמינצקי כך, כל פרי, אתה יכול לראות מבחוץ איך הוא מבפנים, לשער מבחוץ איך הוא מבפנים. אתה לוקח אבוקדו, איך אתה יודע אם אפשר לאכול אותו או לא, אתה ממשש אותו. אם האצבע נחצת פנימה, סימן שהוא רך, אם היא נשארת בחוץ, סימן שהוא קשוח. זה תהיה עבירה לפקוע אותו. אתה לוקח מלון, אתה לוחץ מלמעלה, רואה אם זה רך או לא רך. כמעט הפרי היחיד, כמעט. שאתה לא יכול לדעת מבחוץ מה תמצא בפנים. זה הרימון. הרימון מבחוץ הוא נוקשה, הוא קרש. מי שלא ראה רימון מימיו, איך הוא יכול לשער על פי מה שבחוץ, שהוא יפתח אותו וימצא אותו מלא אסיס? הוא הדין ברקה. כמעט כל עבר אתה יכול למשש ולדעת מה המצב בפנים.
אתה משש את השרירים, אתה רואה אם האדם שרירי או לא שרירי, אתה משש את הבטן, אתה רואה אם הבטן רכה או לא רכה, אתה משש את הלב, אתה רואה אם הלב פועם או לא. חוץ מהמוח. אדם לפי הרכה, יכול לשער שבפנים יש אחד מן השניים, או קש או עץ, כן. מי יכול לשער שמבעד לרכה יש את חדר הפיקוד של האדם? וכפלח הרימון רקתך. אתה לא יכול להבחן יהודי על פי איך שהוא נראה. ייתכן שהוא נראה כמו רימון, נוקשה מבחוץ, ייתכן שהוא נראה כמו רכה, נוקשה מבחוץ, ובפנים כל הטוב שבעולם. נפגשתי לאחרונה עם איזה רוסי עולה, 30 שנה בארץ, לא. עוד ניכר עליו שהוא רוסי, גלוי ראש. אל תראה אותי ככה, הוא אומר, אני מניח כל יום תפילין. מי היה משער? ידוע הסיפור, אני לא זוכר אותו לפרטיו, אבל ידוע הסיפור שאחד ישב ליד אדם באוטובוס, חילוני. פותח את הפה, מראה לו שכל השיניים שלו, אין לו שיניים. אתה יודע למה הוא אומר לו? אין לו שום קשר ליהדות. כל ערב יום כיפור, הוא רצה לא לעבוד, אין ברוסיה לא לעבוד. הלך לרופא שיניים, אמר שכואבת לו השן הזו. אין חוכמות ברוסיה. לוקח צוות, מוציא לו, עוקר לו את השן. כל שנה, שן. כדי לא לעבוד ביום כיפור. מי היה משער שביהודים כאלה יש כזה זיק? מי היה מוכן לעשות את זה? לעקור לעצמו שן על כל יום כיפור שהוא יעבוד. אבל יש פה עומק יותר גדול, לא יודע אם יותר גדול. פירוש נוסף, בכפלח הרימון רקתך. חז"ל אומרים, משנה במסכת פסחים, שאת הפסח היו מבשלים בשיפוט של רימון. היו תוקעים שיפוט של רימון, מראשו עד בית נקובתו, תולים מבחוץ את בני מאב, כך מבשלים אותו. למה בשיפוט של רימון? כי שיפוט של מטרת אי אפשר לבשל אותו, כי המטרת מתחממת, וזה היה אז אם כך צלי, צלי, צלי מתכת ולא צלי אש. אם היו צולים אותו בשיפוט של עץ אחר, העץ היה מתחמם בעצמו ומוציא את האסיס שנמצא בו, והאסיס היה מבשל את מה שסביב השיפוט, זה היה אם כך בישול ולא צלי. העץ היחיד שחז"ל מצאו, שיש לו כיפה מספיק נוקשה וחלקה, שהיא לא נותנת לאסיס לבקוע החוצה. שיפוט של רימון לא נותן להסיס לבקוע החוצה. שואלת הגמרא, רגע אחד, יש הרי את בכל ענף יש את הסיכוסים שיצאו מן ענפי משנה, קוטמים אותם, יש שם זה יכול, הסיס יכול לצאת דרך הקטימות האלו. עונה הגמרא שני תירוצים, ייתכן שגם כשקוטמים אותם זה עדיין לא נותן להסיס לבקוע, ייתכן שיחפשו כאלו שאין בהם ענפי משנה. שואלת הגמרא, בסדר, אבל הרי חתכו את הענף הזה באיזשהו מקום, אז דרך שם יצא העסיס. אומרים חז"ל שאת המקום של הקטיעה מוציאים מחוץ לקורבן, אם יצא העסיס יצא משם. יש לנו כאן מבט חדש על עץ הרימון. זה לא שאין בו אסיס, יש בו אסיס, אבל לא רואים אותו. מתי רואים אותו? במקום שהוא נחתך שם. אומר היטב לב מסיגד. ריקנים שבישראל מלאים מזרות כרימון, לא רואים שום מצרה יוצאת החוצה. לכאורה הם בלי אסיס. אם יחתכו אותם, תראה שיצא העסיס, השם ירחם, כש
כשיהודי סובל חתך, כשהוא סובל צער, כשהוא סובל ייסורים, מיד רואים את העסיס יוצא החוצה, כל העסיס שיש בו. אני רוצה לספר סיפור קצר, אין לנו יותר זמן, אבל יש אגדה, נחשבת לאגדה, שבאושוויץ הדביקו נרות חנוכה. להדביק נרות חנוכה באושוויץ, היו שני בעיות למעשה. דבר שם, מאיפה יש להם שמן, מאיפה יש להם פתילות, מאיפה יש להם חנוכיה. דבר שני, להדביק נרות חנוכה באושוויץ, זה בסוף המלחמה, שנת תש"ו, הייתה הפלה. אם היו מדליקים נרות חנוכה והיו תופסים אותם, היו אומרים שהם מוטטו למטוסי אויב, והיו מוצאים להורג את כל הצריף. הם הסתכנו. לקחו קרש, חקקו בו 8 גומות, באיזה אמצעים, מה חקקו. לקחו את המנת מרגרינה הקטנה שנתנו להם, 10 גרם מרגרינה, חסכו אותה מהפה שלהם, יש להם כבר שמן, פרמו את הכפתורים של החולצה שלהם, היה להם חוט של כפתור, לשים בתור פתילה. אתם יודעים מה זה ללכת בקור? חנוכה זה יוצא, לפעמים זה יוצא בחורף, נכון? חנוכה, בקור של 40 מעלות בפולין, ללכת עם חולצה בלי כפתורים, והדליקו נרות. יש חוקר שואה, פרופסור הר סגור, אנטישמי ארסי. הוא החליט לחקור אם זה באמת היה. הוא לא ימין שהיה דבר כזה. חקר, יצא בכל תרועה גדולה. נכון שזה היה, אבל אלו שהדליקו את החנוכיה באושוויץ, היו חילוניים. זה בכלל לא היה אקס דתי. איזה אקס זה היה? מה הוא אמר בזה? הוא אמר פה שהוא גילה שבאושוויץ גם חילוניים מדליקים נרות חנוכה. אין יהודי שלא מאמין. צריכים את החתך, רחמנא ליצלן, כדי שהוא יחזור לאמונה שלו. טוב. נסכם את העניין. נסכם אותו בסיפור. היה יהודי גדול, רב שלמה קזווילר, הוא היה קורא לכל יהודי ויהודי צדיק. מה רוצה הצדיק, מה אפשר לעזור לצדיק, זה היה המנהג שלו. יום אחד היה בזוויל, היה יהודי חילוני. לא רק חילוני, הוא התרועע עם הפריצים, הוא היה המלשין של של היהודים בפני הפריץ. היה מגלה מי שוכר בסחורה מוברכת, מי עושה עסקים שחורים, מי לא משלם מיסים כראוי. בקיצור, מי מבריח מיסים. כל היהודים שנו אותו בצדק. יום אחד הוא יושב בחדר שלו. פתאום מבזיקה לו ההכרה. הוא עוסק בגי רקק. מה הוא מזכיר? יהודי לא שילם את כל המיסים, שעשה עסקים קצת שחורים. המבריח מהמכס העיקרי, המבריח ממס העיקרי, הוא לא נגע בו בכלל. הרבי מזוויל. באים אליו עשרות יהודים בכל יום, כל אחד נותן לו פדיון, והוא לא מצהיר על זה. לא משלם מס. אז נכון שהוא משלם, שהוא נותן מיד את הכל לצדקה, אבל מי ירשאו את הצדקה לחשבון המדינה? קודם שישלם מיסים, אחר כך ייתן לצדקה. הוא הולך לראות אם הרבי מנהל ספרים. לקח את הפנקה שלו ביד אחת, את העת עם העת, סיגריה ביד השנייה, והלך לבית של הרבי מזוויל לחקור את העניין בשבת. טוב. כל החזים עומדים על הפרנצ'ה, שרים זמירות שבת, פתאום מישהו מריח סיגריה. מסתכלים, המויסר הזה, האנשים הזה,
צעקו עליו, מה אתה מחפש פה, זה מה שבאת, ובדיוק בשבת, נתת הזמן, צעקו, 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 הרבי שומע שיש גרצ'קה, הוא מבקש לראות מה קורה פה, שיעשו, יפתחו שורה, הרבי נמצא מול המלשין הזה. מה רוצה הצדיק? מול הרבי זה כבר עובר כל גבול. לקרוא לנו צדיקים, אנחנו עוד יכולים להבליג, לקרוא למלשין הזה צדיק. אומר הרבי כך, תשמעו, יש פסוק, ספר ישעיהו, פסוק סמך, ועמך כולם צדיקים. פסוק. אלא מה, יש קושייה מהיהודי הזה, אני מודה. יותר טוב שתהיה קושייה ליהודי מאשר קושייה לפסוק. אז הפסוק פסוק, הוא צדיק. יש קושייה עליו, אז אני לא מבין אותו. אבל למעשה, הפסוק פסוק, גם הוא צדיק. טוב. יום אחד בא יהודי אחד אל הרבי מזוויל. יש לו בת על הפרק ולא הולך בשידוחים. הוא רוצה שהרבי יבקע את המחסומים בשמיים ויורה רחמים על הבת שלו, שהיא תתארס סוף סוף. הוא בא אל הרבי, כתב פתקה, מגיש פדיון. הרבי מסתכל על הפתקה, מסתכל עליו, מה רוצה הצדיק? ירד לו הסימון. רבי, אני רוצה להגיד לרבי, באתי פה כדי לבקש שהרבי יברך את הבת שלי שתתארס. הקט יש לי רעיון. גם לרבי הרי יש בן בשידוחים. אבל הרבי מחפש צדיק להשתדך איתו. אז כך, זה שהרבי צדיק הרי כולם יודעים. זה שאני צדיק הרבי בעצמו אמר. ילווה הגפן וילווה הגפן. נשתדך יחד. הרבי לא חייך. חשב חשב, אמר לו כך. האמת היא שאני צדיק ואתה צדיק. אבל כל אחד ישתדך עם צדיק כמוהו. למה הוא התכוון? כל יהודי הוא צדיק. כתוב בפסוק, ועמך כולם צדיקים. כל יהודי הוא צדיק בכוח. אמרנו, גם אם הוא עושה את כל העבירות שבעולם, אז הלב שלו יתאבן סביב הנקודה של הצדקות שיש בו. הרבי מזיל הוא צדיק בפועל. אז כל אחד ישדר עם צדיק כמוהו. צדיק בפועל ישדר עם צדיק בפועל, צדיק בכוח ישדר עם צדיק בפועל. האבות היו קדושים בפועל. הם השרישו בכל יהודי צדקות בכוח. כשבני ישראל היו במצרים, הם היו צדיקים בכוח. נגאלו, זה יצא אל הפועל. יצא אל הפועל באופן מושלם כשבנו את המשכן. אמרנו, בנו את המשכן, השראת השכינה בעם ישראל, רומז למעשה על השראת השכינה בכל יהודי ויהודי. בית המקדש נבנה, בית המקדש מקום השראת השכינה. עם ישראל חטא, אז הוא למעשה קבר את הנקודה היהודית שבו מתחת למעטה של העבירות. אז גם הארון הוא רד לכלכלות, למחילות שמתחת לבית המקדש. אז השראת השכינה קיימת בעם ישראל, רק היא קיימת בסתר. כמו שאצלנו היא קיימת בסתר. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבקוע את המעטה של הסתר, לזכות לגאולה השלמה בכך שנצא מן הכוח של הפועל. אנחנו כעת נסביר. רבי נחמן מנדל מרימנוב אמר דבר נפלא. אמרתי, המשל, הסיפור סיפור יפה, והסיפור מורה על גאולת מצרים, זה חדש באחיו, אבל נניח שיהודי היה רכרוכי. נניח שהפריץ היה אומר לו, תגיד שזה כלב וזה לא עז, הוא היה אומר, זה כלב ולא עז, הפריץ היה עוזב אותו. בזה שהוא אמר שזה כלב, זה נעשה לכלב. הפריץ הרי רצה דבר מופקע. זה הרי למעשה עז ולא כלב. וזה מה שמנחם בן מרימנוב אמר. ויראו אותנו המצרים ויעננו. המצרים רצו לעשות אותנו למצרים. רצו לעשות אותנו רעים. רצו לדרדר אותנו ממתי שערי טומאה. והצליחו. אבל זה לא הפך את המהות שלנו. המהות שלנו נשארה אותה מהות. זה נשאר עז ולא כלב, אנחנו נשארנו יהודים, והיהדות שלנו נראתה בגלות מצרים, בגאולת מצרים, והגיעה לפסגה שלה בהקמת המשכן. תודה.